בעמוד 108. עומדים על המעלה של התורה והמעלה של המצוות המעשיות. שהתורה זה כמו אדם, זה מקיף את החיה. לא ראיתם מחוכמה נפקת, וזה פועל להתקלדות. זה בא לידי ביטוי מכך ש... שמי שעוסק בתורת עולה כאילו יקריב עולה. אם כן, כשעוסק בדיני המצוות, הרי זה כאילו קיים את המצוות. לכן הוא שואל, אז מה המעלה המיוחדת של המצוות? שיש מעלה במצוות גם כן אפילו יותר מהתורה. מהו העניין שצריך להיות המצווה בעשייה דווקא? הזכרנו אתמול את המאמר הקשה הזה שחזר, שחזר אומרים שכל מי שלומד תורה ולא על מנת לעשות, שלא מתכוון לקיים את המצוות בפועל, אז נוח לו ש... נהפכה של יתור פניו, כאילו שלא יצא לאור עולם, שהתכלית הכוונה של היציאה לאור עולם זה לקיים את, את המצוות בפועל ממש. אמרו רז"ל, מצווה שאי אפשר לעשותה על ידי אחרים, אם רק אתה יכול לעשות את המצווה הזאת, זה דבר פי שאתה עוסק עכשיו עמוק, אתה שקוע בתוך הדימות של התורה שלך, מבטלים תלמוד תורה בשביל קיום המצווה. הסימן שיש מעלה במצווה יותר מהתורה. אז צריך להבין מה זה. אך העניין הוא, דיני ידוע, דעיקר הכוונה היא להמשיך את האור בכלים. את האור בלי כלי הוא לא מתקלה למטה. כמו שלמדנו אתמול, זה בורא חושך בעולם הבריאה. זה מה שמביא כאן. כמו שכתוב, לא תוהו בריאה. שעולם הבריאה זה תוהו, שזה אור בלי, זה אורות גדולים, אבל הכלים מועטים, אז כאילו שאין כלים בכלל. ואז האור הוא גדול, אבל הוא לא מתגלה לתחתונים בכלל. בתור רש"י כותב שתור זה לשון תהייה. כשאדם מסתכל מטה, הוא לא יודע מה יש כאן, הוא לא רואה את המציאות. אלא לשבת יצרה, תחליט זה יצרה, יצרה זה לשון צורה. גם יצר וגם צורה. בצורה זה על ידי שהאור נכנס בתוך כלי, אז הוא מקבל צורה. אפשר לראות את הצורה, ואז הוא כבר לא תוהו. ראשית התיקון זה במילה בוהו, כתוב בספר הבאיר, שתוהו זה תוהו, ובוהו, הפי פשט זה עדיין סעדיה וריקניה, זה התרגום מתרגם. אבל לפי הסוד, בואו זה כבר בואו הוא, שכבר מבחינים שיש פה משהו, כאילו שתור שלא רואים בכלל מה יש. שזה תהייה גמורה, שאדם מסתכל משתומם. אבל בואו הוא, יש כבר, מתחיל להופיע משהו, כלומר שמתחיל להיות איזו צורה למציאות. זה שהאור מתחיל להיכנס לתוך הכלי. לאותו בריאה לשבת יצרה. שזה היה כל כוונת הבריאה, ונתבע הקדוש ברוך הוא להיות לא יתברך דירה בתחתונים. שתחתונים זה כלים. כלים הכי תחתונים. בעיקר הכלים הוא במעשי המצוות. איך עושים כלים לאורות של השם? על ידי מעשי המצוות. מעשי המצוות זה גם מכיל את האורות הגדולים של תורה פיפשט, מצוות זה עולם התיקון. אז זה רק בשביל האור הקטן יחסי של עולם התיקון. שיש אורות
מעטים וכלים רחבים. אבל באמת כל מצווה היא מסוגלת גם להכיל את האור הגדול של תורה, שזה המצוות ששם נעשה לפניך כמצוות רצונך. בביאת המשיח נעשה את המצוות כמצוות רצונך, שבעכשיו זה עדיין לא כמצוות רצונך. מה זה רצונך? רצונך זה כתר, כתר זה תורה, כתוב בכתבי האריזה שתורה זה כתר, שזה רצונך. אז המצוות של משיח זה מצוות שמכילות לא רק את האורות המעטים של עולם התיקון, עולם האצילות, אלא גם כן מכילים את האור הגדול של עולם התור, שזה הרצון התקיף העצום שיש בעולם התור. זה בא לידי ביטוי במצוותיו חפץ מאוד, שהאדם שמקיים את המצווה יש בו גם כן רצון עז ביותר לקיים את רצון השם, יש לו בזה שמחה הכי פורצת את כל הגדרים, גם של עולם התיקון. באמת הוא ממשיך את את הרצונך של השם, שזה הקטע. אז הוא אומר שמעשה שעיקר הקידים זה על ידי מעשה המצוות דווקא. המצוות הן איברים. האיברים החיצוניים של האדם העליון, ועל ידי עשיית המצוות עושים את הכלים שעושים, שאני עושה מצווה, אני בונה כלי, וממשיכים בהם האור, שהאור זה נר מצווה ותורה אור. אז גם לפי סדר הפסוק, קודם צריך להכין את הנר, הנר זה הכלי, ועל ידי שמכינים את הנר מצווה אז נמשך התורה אור, שזה הסדר שנעשה ונשמע, כמו שיסביר, שקודם עושים את הכלי ואחר כך ממשיכים את האור. היא בחינת אור, הוא אומר שבתורה היא בחינת אור לבד, התורה לבד, התורה בלי המצווה זה רק אור, זה בלי כלים, זה לא תכלס. בעצם המילה, זה ידוע שהמילה תכלית, תכלית הכוונה זה מלשון כלי. השורש של תכלית זה כלי, אז התכלית זה כלי, בלי כלי אין שום תכלית. אז כתוב שיו"ד כו"ד כי זה אחד מההקדמות היסודיות ביותר של הקבלה, של לימוד הקבלה. אחד מהיו"ד כו"ד כי זה חומר צורה פועל תכלית. את חומר הכוונה חומר היולי, שזה חומר בלי צורה. רק הצורה זה נותן צורה, שזה כלים בעמדית קסיה עדיין, בגלל שזה יוטקי. ואחר כך פועל, זה עבר, זה נקרא הפועל, כמו כוח הפועל בנפעל. אבל התכלית זה המלכות, והמלכות זה ריבוי כלים במציאות, שזה ריבוי מצוות, מצוות, כל המצוות זה מצוות המלך. גם מלכי. מלך, מלכי, זה צילוך עוד להיות כלים. צריך הרבה כלים. האישה הראשונה של דוד המלך, שהיא כתוב שלעתיד לבוא, היא תהיה האישה העיקרית. רק שבגלל המעשה שהיה, היא לא זכתה לילדים בעולם הזה, מיכל, בת שאול. מיכל זאת להיות כלים, שווה מאה. צריך להיות מאה כלים להכיל את להמשיך את כל האורות של הספירות העליונות לתוך המלכות. כל העניין המלכות והתכלית זה כלים, כלים זה מצוות. בתורה ובחינת אור לבד, והכלים לעשות את הכלים לזה הם מעשי המצוות. וכמו באיברי האדם בגשמיות, הרי יש בהם התקללות בגילוי בגילוי של מעלה מההתקללות שנעשה בהם על ידי אדם. יש התקללות בגילוי, זה למדנו בפרק הקודם, שהרצון, שרוצים שהרצון נותן פקודה להזיז איבר, להזיז את האצבע, אז בעצם כל הגוף בגילוי משתתף, כל האיברים משתפים בדבר הזה. זה נקרא התקללות בגילוי. שזה למעלה, וזה בא מצד הרצון, שזה היחידה שבה, המקיף הרחוק, מקיף ליחידה, שלמעלה מההתקללות שנעשה בהם על ידי אדם,
שזה מעקיף דחיה, שיש התקלדות, אבל זה בהיעלם, לא בגילוי. על ידי אדם הוא הנפש, והוא מה שכל האיברים, מה זה ההתקלדות על ידי הרצון? שכל האיברים נשמעים אל הרצון בשווה. אין הבדל שבתנועה בין הראש לבין הרגל, הכל משתף פעולה ביחד ומקבל את הפקודה מהרצון בשווה. וזהו מבחינת מקיף יחידה, שהוא מבחינת מקיף הרחוק, שאינו בגדר מקור לנירן. החיה זה מקור לנירן, לכן הוא מצטרף לנירן, נרנח. אבל היחידה זה לא מקור לנירן, זה מקיף הרחוק. ודווקא המקיף הרחוק, שזה הרצון, עצם הרצון, כל הגבוה יותר הוא יורד למטה יותר, ונעוד סופן בתחילתן ולא באמצע. לכן עיקר ההתגלות של המקום, ההתגלות של הרצון, זה בחיצוניות האיברים, דווקא. משום דנעוד תחילתן בסופן דווקא. אז כמו שזה בגוף, אז ככה שזה המשל, ככה זה בא נמשל. הנה כן הוא ברוחניות במעשה המצוות, שאין בחינת איברים חיצוניים. המצוות זה האיברים החיצוניים, הרמ"ח, איברים דמלכה של זה. יש בהם יתרון מעלה שנמשך בהם אור עליון, בחינת מקיפת יחידה. שאור עליון זה כמו אורות אתו יחסית. חשוב, כתר ותו זה אותו עניין בקבלה. זה מקיף יחידה, שהוא בחינת קרח, שהפעם ראשונה אומר בפירוש שזה קטר. את המקיף של החיה זה חוכמה, המקיף זה חוכמה, אבל הרצון זה קטר, שזה למעלה מהחוכמה. שנקרא עכשיו גם כן פעם ראשונה שעד כאן הוא רק אמר רצון, עכשיו הוא אומר שזה לא סתם רצון, בגלל שבפרק הזה הוא אמר שגם בחוכמה יש רצון, שזה עובר דרך החוכמה של התורה, כאילו שהרצון של השם איך לעשות את המצווה זה עובר דרך התורה. זה לא, זה רצון, אבל זה לא רעבה דכל רעבין. זאת אומרת שהכתר פועל, שהכתר מתגלה, זה לא סתם רצון, זה רעבה דכל רעבין. בתוך הכתר גוף, מה שלומדים את המושגים האלה באריזל, אז זה אחד מזין תיקוני גולגלתא. זאת אומרת, הפי פשט, רעבה דכל רעבין, זה רצון כל הרצונות. אז כאילו זה המקור של כל הרצון. אבל בפרטיות, יש שבעה תיקוני גולגלתא, שזה התלבשות הספירות של עתיק, הזאת, את העתיק בתוך הראש של אריך. ורעבה זה היסוד של עתיק שמתלבש בתוך המצח, שזה, לכן זה נקרא מצח הרצון של אריך. זה הרעבה דרעבין. עכשיו, מתי זה מתגלה, רעבה דרעבין? זה בסעודה שלישית, בשבת, בזמן רעבה דרעבין, שזה השבת של העתיד עבור. זה שיש שלושה זמנים בשבת. בלילה זה כנגד שבת פרישית, השבת של האהבה. וביום, הסעודת היום, זה השבת של מתן תורה. שזכות היום בשבת ניתנה תורה לישראל. לכן בתפילת שחרית אומרים ישמח משה במתנת חלקו. ישמח משה שזה השבת של מתן תורה. זה יום השבת, והיות שמתן תורה הוא בכל יום בעיניך כחדשים, שזה מתחדש בכל יום, אז זה כאילו השבת של ההווה. הלילה זה השבת של האהבה, של מעשה בראשית. כי שגם מעשה בראשית זה בכל יום. ועוד יותר בהווה זה מתן תורה בכל רגע. זה השבת של היום. אבל עבד רעבין זה השבת של העתיד לבוא. זה דומה למה שאמרנו קודם, ושם נעשה לפניך כמצוות רצונך, שעיקר הכילוי הרצון במצוות, שזה לא רק האורות של תיקון בתוך הכלים של תיקון, אבל שזה גם האורות של טוב בתוך הכלים של תיקון. אז זה רעבה תרעבין, זה בסעודה שלישית.
עכשיו, יש לפעמים בקבלה שמחלקים בין שני הביטויים, רעבד דיר רעבין, או כמו שכותב כאן, רעבד דחול רעבין. ואומרים שרעבד דחול רעבין זה מדרגה עוד יותר גבוהה מאשר רעבד דיר רעבין. בכל אופן, כאן לא נחלק, ונאמר שרעבד רעבין זה, זה שוב, בכתבי אריזה זה היסוד, היסוד זה כמו שורש הצדיק. כמו שהצדיק נמצא בעתיק, שהוא מתלבש בתוך מצח הרצון של אריך, ושם יש את תוקף הרצון בקיום המצוות. זה מה שמאיר, זה המקיף היחידה שמאיר בכל קיום מצווה, שזוכים לקיים את המצוות כמצוות רצונך. אז הוא אומר שהמקיף תחידה שהוא בחינת כתר שנקרא רעבד דחול רעבין, שהוא מקור כל רצון העליון, הרצון העליון שבמצוות, שנמשך במצוות, שהוא למעלה מבחינת א' דם לתורה. התורה זה זאת התורה אדם. אדם זה א' דם. אז זה יותר גבוה, זה מדרגה שיותר גבוה מא' דם של התורה, ולכן עיקר העבודה הוא עבודת המצוות. עיקר העבודה ב... בפועל, בשביל זה השם ברא אותנו בעולם הזה, שעולם של מעשה, עולם התחתון, שתחתון למטה ממנו. למה אנחנו פה בתחתון? כדי לעשות לא יתברך דירה בתחתונים, וזה על ידי עבודת המצוות וקבלת אור מלכות שמיים, בדרך עבודת עבד, שדווקא עבודת עבד זה ממשיך את הגילוי של הרצון העליון, שלמעלה מהחוכמה של התורה. דווקא בלי שום טעם, טעם זה חוכמה, טעם ודעת, אבל צריך להמשיך את הרצון למעלה מכל טעם, וכוונה פרטית שבה מצוות. את כל הכוונות של האריזה זה טעמים. גם שלומדים את ההלכה, זאת אומרת, שולחן ערוך של אדמו"ר הזקן, זה ההלכה בטעמה. אז שלומדים תורה, הכי חשוב זה הטעם. כתוב שטעמי תורה יתגלו לעתיד לבוא, גם על ידי משיח הוא בא לגלות טעמי תורה. אבל בכל אופן, עיקר התכלית זה קיום המצוות בקבלת אור מלכות שמיים. ומעלה מכל טעם וכוונה פרטית שבמצוות. בהמשכת האור שעל ידי המצווה, וזה מה שממשיכים את האור דרעבה דחול רעבין על ידי המצווה. סליחה. בלי שום טעם וכוונה פרטית שבמצוות בהמשכת האור שעל ידי המצווה. לא לכוון שום טעם, מה אני עושה, מה קורה למעלה שאני מקיים מצווה, איזו המשכת אור, כמו שאני מניח תפילין, אז יש המשכת מוכין לזה. זה כוונה, זה טעם. אבל לקיים את זה כעבודת עבד זה לא זה. כי אם מפני שנצטווה לעשותה, שאני רק מקיים בגלל שהקדוש ברוך הוא המלך, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לעשות את המצווה. ועל זה דווקא אמרו, כאשר יהודי ככה מקיים מצוות בקבלת מלכות שמיים בפשיטות עבודת עבד, אז על זה נאמר נחת רוח לפני שאמרתי ונעשה רצוני. אני אמרתי לו משהו לעשות ועשה מה שאמרתי לו, לא שהוא כיוון את כל הכוונות, שהוא חכם גדול, שהוא מקובל גדול. אז גם זה קצת חידוש, זה לא כתוב תמיד שעיקר הנחת רוח שעושים לשם בקיום המצוות, זה דווקא קיום המצוות כעבודת עבד, בקבלת אור מלכות שמיים בפשיטות. זה וורט מאוד יפה, שהאדם שהוא חכם ומקובע, הכל צדיק אמת, והוא מקיים את המצוות עם השגה, אז הוא לא עושה נחת רוח, כמו יהודי הכי פשוט, שעושה את המצווה רק בגלל שאמרו לו. זה עבור שהנחת רוח, שאמרתי ונעשה רצוני. או שמישהו כיוון את הכוונות. אז מה הציור מצד השם? מה? מה הציור מצד השם בזה? שמה הוא רואה אותו בן אדם שעושה... הציור זה ביטול, עוד פעם. יש איזה ביטול פשוט של העבד שהוא מקיים. אפילו בלא מודע, הוא בטל בעצם. אז
הוא נשמע, זה כמו איבר של הרי כתוב שהאבות הן הן המרכבה, אז גם כן זה כמעט, כמה שזה פשוט, זה כאילו רחוק מהאדם החכם המקובל הגדול. אבל הביטוי שהוא כל כך גדול, שהוא כמו מרכבה. מה זה מרכבה? שהוא איבר של השם. שמה שהשם אומר הוא עושה, הוא עושה מיד, בלי לחשוב. זה מה שהוא עושה, זה נחת רוח הכי גדול. מה עם זה שכתוב בכמה מקומות, גם אדמור הזקן מביא, שמעשה תמיד פועל גם בלי כוונה? אם כן, מה יפרש? למה צריך כוונה? כי אז זה דרך פנים, לא דרך חברים. נכון. אז לא יותר נחת רוח של דרך פנים. אז יש כוונה. שהכוונה זה כתוב שמצווה בלי כוונה זה כמו גוף בלי נשמה, זה הוורד. אבל מי שעושה מצווה בלי כוונה, הוא יוצא ידי חובה. מה זה יוצא ידי חובה? שהוא עשה את זה כמעט מצוות אנשים לומדת. בלי כוונה זה יכול להיות שני דברים, זה יכול להיות משהו חיצוני, שהוא התרגל, כך הוא חונך. כל יום מניח תפילין, מצוות אנשים לומדת. זה לא הנחת רוח. נחת רוח זה שיש לו כן תודעה של עבודת עבד, שעושה בגלל שהשם אמר. יש משהו, על זה הוא לא מדבר שם בתניא. מי שעושה, אני עושה את זה, אפילו ביום יום כתוב, שיש עניין ללמוד את כל הכוונות של האריז"ל, אבל בשעת מעשה גם לא צריך לכוון אותם בכלל. זה נמצא באיזה מקום ברקע, אבל כשאני בא לעשות, לקיים את המצווה בפועל, אני עושה את זה בגלל שהשם אמר לעשות את זה, עבודת עבד. עכשיו זה גם זה פנים, את עבד שעושה בגלל שהשם אמר ויש לו את זה במודע, אז זה גם, זה לא מצוות אנשים, אבל שזה אחורה. כמו שאדמור זה מתכוון שיש בן שהוא גם כן עבד. נכון, בדיוק. בן שהוא גם כן עבד זה אותו אחד שלמד את כל הכוונות ועכשיו שהוא בא לקיים את המצווה בפועל, אז הוא מקיים את זה כמו יהודי פשוט. בצורה שהוא עבד פשוט, אבל שוב, הוא מקיים את זה בגלל שהשם אמר. זה ממש בן שנעשה עבד, שזה תחליט. זה נכון גם לגבי תפילה, ללמוד לדעת את הכוונות, אבל בזמן תפילה לא להתעסק. לכוון את פירוש המילות. פירוש המילות בפשטות. אם כי שיצור חסיד, זה לא כל כך ברור מה זה פירוש המילות. כאילו, הוא כל כך חדור בפנימיות, שהוא קורא את המילה, אז הפירוש הפשט שלו זה גם... כן, זה מואר בחסידות, זה מלא תוכן של חסידות. וגם, זה מה שהוא התכוון לגבי כוונות בתפילה, שכאילו שלומדים את הכוונות, אבל כשבאים להתפלל, אז מתפללים בפשטות. מצד שני, יש, גם בתוך כל מצווה ומצווה יש שני פנים. הפן הראשון, שזה כוונות עול, מחלקים את זה, שהוא ניגש עם זה, בסדר, זה מה שעכשיו הולך לכתוב, שזה נעשה ונשמע, זה המשפט הבא עכשיו, שמתוך נעשה הוא בא ונשמע. אבל החידוש היה שנחת רוח, שעושים נחת רוח לאבא, אז יש באמת נחת רוח שאבא, שכתוב בן חכם ישמח אב, שיש לאבא בן חכם שמצליח במבחן, אז הוא עושה שמחה ו... נחת רוח לאבא שלו, שכמה הוא חכם. אבל אז יש סוג של נחת רוח בחוכמה של הבן. אבל הנחת רוח של השם זה לא נחת רוח שכשבן חכם ישמחיו, זה פסוק מפורש, אלא זה נחת רוח שאמרתי ונעשה רצוני. שאמרתי משהו וזה נעשה כמו שאמרתי, שזה קבלת אור. זה עיקר הנחת רוח של המצוות. עכשיו, ובשעה שהקדימה, עכשיו הוא מביא את מה שאמרת הרגע, ובשעה שהקדימה במתן, לפני מתן תורה, שעם ישראל הקדים לעשה לנשמע, ירדו מלאכי השרת וקשו להם שני כתרים, על הראש של כל יהודי קיבל שני כתרים, אמרנו אתמול שפעמיים כתר שווה תשובה מעשים טובים, שתחליט חוכמה תשובה מעשים טובים. כל יהודי קיבל שני כתרים, ששוב זה... ש...
שייך לקטר שזה מעלה מחוכמה. נתינת הכתרים הוא מפני שהקדימו, למה קיבלו קטר גם בשביל הנשמה? הרי נשמה זה חוכמה, וחוכמה זה לא קטר. מילא נעשה זה קטר, כמו שמסביר כאן, אבל נשמה זה לא קטר. אבל קיבלו גם כן קטר בשביל הנשמה, היות שזה בא בעקבות מה שהקדימו את הנעשה לנשמה. אז גם בתוך הנשמה נמשך אור הקטר, שזה המקיף דיחידה. שהקדימו נעשה לנשמה, ידעו מהלכי השלב וקשו להם שני כתרים, לנתינת הכתרים ומפני שהקדימו. למה שני כתרים? בגלל שהקדימו דווקא נעשה בעצם מעשה המצוות, שזה העיקר בעשייה בקבלת אור מלכות שמיים, קודם לנשמה. אז אם כן, יש פה סדר כזה, שאדם, כמו בבן שנעשה עבד, שאדם לומד, והוא מבין, אחר כך שהוא בא לקיים את המצווה בפועל, הוא מקיים את זה בבחינת נעשה, ואחר כך הוא מקבל עוד יותר הערה של גדלות מוחין. כמו שבמוחין יש גדלות א' וגדלות ב', ובין גדלות א' לגדלות ב' צריך להיות קטנות ב'. זה כלל גדול בקבלה, וזה שייך מאוד לכוונת ספירת העומר. אבל זה גם שייך כל השנה. אז מה שהאדם למד והבין את העניין לפני שהוא בא לקיים את המצווה, קוראים לזה גדלות א'. יש גם גדלות א' מצד אב, מצד אמא, מצד אבא, יש הרבה מדרגות, אבל בכללות יש גדלות א', שזה כל מה שאדם השיג לפני שהוא בא לקיים את המצווה. גם מה שהוא למד, הוא צריך ללמוד את הדינים שלה, כמו שאמרנו, כדי לקיים את זה נכון. אז כל מה שהוא למד, נגלה וחסידוס וקבלה, אז זה הכל גדלות א'. מה הגדר של גדלות א' בחסידות? זה נקרא ידיעת המציאות. אבל גדלות ב' זה נקרא ראיית המהות. עכשיו, אי אפשר להגיע לגדלות ב' מגדלות א' ישר. צריך קודם כל לרדת לקטנות ב'. לפני גדלות א' גם הייתה קטנות א'. קטנות א' זה אמונה פשוטה, שיהודי מאמין. עוד לפני שהוא לומד שום דבר, שהוא יודע כלום, שהוא מאמין, מאמין בשם, מאמין בתורה. זה קטנות א'. גדלות א' זה כל מה שיכול ללמוד, גם בנגלה וגם בנסתר, הכל זה גדלות א'. אבל אחר כך שהוא בא לקיים את המצווה בפועל, צריך לעשות מצב של קטנות ב', שזה לקיים את זה כמו עבד פשוט, בגלל שהשם אמר בקבלת אור מלכות שמיים. ואז זה נקרא הנעשה שלפני הנשמע בסוף. ואז הנשמע בסוף זה כבר גדלות ב', שגדלות ב' זה עין בעין יראו, ישוב השם ציון, כלומר זה ראיית. ראיית המהות של האור שנמשך, הרצון שנמשך על ידי המצווה. זה גם כן זה בפנימיות, לכן זה נשמע, מה שזה גם בהבנה, בשכל. בכל אופן, מה שקיבלו שני כתרים זה בגלל שהקדימו את הנעשה לפני הנשמע. בעשייה, נעשה בעצם מעשה המצוות בעשייה בקבלת אור מלכות שמיים, קודם זה נשמע בכוונה פרטית שלה. וכמו שכתוב, מה ששמואל אמר לשאול, בשם השם, הוא אמר, הלא שמוע מזבח טוב. מה זה כאן שמוע? שמוע זה לא, זה בדיוק ההפך מנשמע. להתפבל, עכשיו שמילה שמוע כאן זה הנשמע, לא, השמוע כאן זה הנעשה. כאן שמוע זה פשוט משמעת, שמוע, משמעת, תעשה מה שאומרים לך. הלא שמוע מזבח טוב, מה זה זבח? כאן זבח זה הכוונה, כאילו שאתה חושב שאתה יודע מה צריך לעשות, צריך להביא זבח. אז כאן הטעם זה הזבח, והלמעלה מהטעם זה השמוע, מלשון משמעת. אז כמעט שהמילים מתחפות. את זבח, הייתי חושב שזבח זה המעשה בפועל, שהוא זובח. השמוע זה הנשמע, זה ממש הפוך.
הלא שמוע מזבח טוב, שהעיקר זה המשמעת, השמוע המשמעת. מפני שבה המצווה בעשייה הגשמית בקבלת אור מלכות שמיים יש בה בחינת פנימיות ועצמיות אור אינסוף של מעלה מעלה מבחינת אור לתורה. שהפנימיות ועצמיות אור אינסוף זה מה שאמרנו קודם, זה היסוד עתיק שמתלבש במצח הרצון שערי, התיקון של ראווה דראווין. שזה למעלה מבחינת אור לתורה בהכוונה וסודות עליונים לתורה המצוות. לכן בעשרת הדיברות, עכשיו אם מביא עוד משהו, עוד וורט, בעשרת הדיברות נאמרו דברים פשוטים דווקא, שדברים פשוטים לא צריך הרבה להבין, רק צריך לעשות אותם. בפועל, דברים פשוטים זה כאילו שמדברים אליך, אתה תמיד חכם, הכי גדול בעולם, אבל מדברים אליך כמו היהודי הכי, הבן אדם הכי פשוט שבעולם, לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב. אדם פשוט. וכללות התורה נתלבשה בדברים גשמיים, שאלו המצוות המעשיות, וניתנה למטה, לא למלאכי השרת, דווקא למטה בעולם הזה. כאן יש ערבוביה של טוב ורע, שהגוף הוא האחור, כמו שדיברנו על זה לפני כמה זמן, שמצד הגוף זה השפלות של כולם בשווה. וכל זה הוא מפני שבתורה ומצוות גשמיות, הכל בגשמיות, גשמים, נמשך מבחינת פנימיות ועצמות אור אינסוף, שזה הכתר, מה שמתקרה בתוך פנימיות הכתר, משום דנעוץ תחילתן בסופן, שדווקא התחילה, שזה האור אינסוף ממש, הוא נעוץ בסוף, שזה מעשה המצוות בפועל, בגשמיות, בסופן דווקא. ובחיצוניות האיברים דווקא מאיר בחינת מקיף ליחידה. וזה שכתוב זה מה שלמדנו קודם אתמול, שתכלית חוכמה תשובה ומעשים טובים, משום דעיקר הוא העשייה דווקא. התשובה, בתשובה הגוף אמרנו שתשובה זה דרך רצון, ומעשים טובים זה דרך שוב. שזה עיקר התכלית של התכלית. משום דעיקר הוא העשייה דווקא, לא המדרש עיקר אלא המעשה. זה המשפט בפרקי אבות, שכל הביטוי של הרבי שהוא הכי אוהב, המייסו העיקר, אז אין את זה, לא ציטוט ממש, המעשה הוא העיקר. מאיפה הרבי לקח את זה, גם לפני הרבי, מאיפה יש את המשפט הזה, המייסו העיקר, המעשה הוא העיקר, זה מכאן, בפרקי אבות כתוב, לא המדרש עיקר אלא המעשה. בתוך המשנה הזאת הרבי עשה מזה, או בכלל עשו מזה, את המשפט המעשה הוא העיקר. בגלל שלא המדרש עיקר, אלא המעשה של המצווה בפועל ממש דווקא. אלא שכמו שאמרנו קודם, שבלא לימוד התורה, אם לא לומדים תורה, אז לא ידע איך לעשות את המצווה, לכן חייבים לומד קודם תורה. זה מה שהרגע אמרנו שזה גדלות א', ולפני המצווה צריך ללמוד מה לעשות. והתורה מגלה את הרצון העליון במצוות, שהוא בחינת חיות הפרטית של המצווה. התורה זה החיות של כל מצווה ומצווה כפי שהיא, לפי כל הפרטי דקדוקי הלכה שלה. וכמו סוכה שתהיה לא פחות מזין טפחים או משהו, ברוחב, בדפנות. ולא למעלה מ-20 אמה, והשכח יהיה מדבר שאינו מקבל תומה, וכדומה שכל הפרטים האלה, זה, אם לא תעשה את זה ככה, אז לא עשית מצווה בכלל. ואז המצווה, רק אז, אם תקיים את זה לפי ההלכה, אז המצווה. וכמו כן לגבי כל מצווה, הרי התורה מגלה אופן עשיית המצווה, ובלא זה לא ידע איך לעשות את המצווה. לכן הנה צריך להיות חוכמה בתורה, הוא צריך ללמוד תורה, להיות חכם בתורה, גם כן משום תלמוד מביא לידי מעשה, שגדולת התלמוד שהוא מכשיר, הוא מאפשר, הוא מביא לידי מעשה. והתורה היא האור והחיות של המצוות, אבל תכלית החוכמה היא עשיית המצווה בפועל. משום דה המצוות בעשייה דווקא שהן בבחינת איברים חיצוניים, דווקא בהם נמשך בהם,
בחינת פנימיות ועצמות אור אינסוף ברוך הוא, ולכן המצוות הנה לבד זאת שממשיכים אור התורה שיומשך בקדים. הנה הכללות עניין קיום המצוות, עכשיו עוד לסיום הפרק הזה הוא מוסיף עוד וורד חשוב. אומר שהידי קיום המצוות מעמקים את אמיתתם של דברי התורה. למדת את ההלכה, איך עושים את זה, את כל ההלכות של סוכה. עכשיו שאתה עושה את הסוכה בפועל, יש, חוץ מזה שהתורה לימדה אותך איך לעשות את זה, נכון, שאתה מקיים את זה בפועל, יש גם כאן עוד משוב, עוד אור חוזר, שזה מאמת את כל מה שלמדת. זה פועל איזה חותם, כתוב שחותמו של הקדוש ברוך הוא האמת, וגם למדנו שאמת א' ממתיו זה ראש תוך סוף, שהשכר זה א', המידות בלב זה התוך, זה המם, אבל המעשה בפועל זה התף, התף זה התכליס. אז כדי שהכל יהיה אמת, שגם השכר יהיה אמת, צריך להגיע לסוף, שזה התף של אמת, שזה המעשה בפועל, ואז זה מאמת את הכל. את כל התהליך, מהשכל דרך המידות עד המעשה, הכל מתאמת כאשר אתה מקיים את העניין בפועל. אז מעמתים את אמיתתם על ידי קיום המצוות בהידור. את הידור זה גם כן, זה חשק. עיקר ההידור זה השמחה של המצווה והחשק, אבל גם כן בפשטות. יש כל מיני הלכות של הידור. אז שמקיימים את המצווה בהידור ובחיות, פנימי, מכוון לאמיתתה של תורה, אז הוא גם כן מכוון אפילו יותר ממה שהוא מבין בשכל. והאמיתות הזאת שהוא אומר, זה גם כן אפשר לפרש את זה, על פי מה שאמרנו קודם, הוא זוכר למעין גדלות ב'. במקור של מה שלומד קודם, אמרנו זה גדלות א', שזה ידיעת המציאות. אבל עכשיו שהוא קיים את זה כעבודת עבד, אז זה מאמת, זה מגלה את מכוון לאמיתתה של תורה, כלומר שכל מה שהוא למד קודם, זה כמה שהוא הבין את הכל, מה צריך לעשות, הוא עשה בהתאם, זה מה שהוא מבין, אבל האמת הפנימית של התורה דווקא מתגלה, של התורה, דווקא מתגלה שהוא מקיים את זה בפועל, בהידור ובחיות. אפשר לומר שמה שהוא אומר בסוף, האמיתתה של תורה שמתקדם על ידי המעשה בפועל, זה הגדלות ב' שבאחרי הקטנות ב'. קיצור, יבאר בטעם ההפרש בין מצוות שהן תחת הזמן. אמרנו שלכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים, שהמצוות הן תחת השמיים, תחת הזמן. ומחולקות זה מזה, כל מצווה בפני עצמה, כדוגמת האיברים המחולקים ופועלים כל אחד פעולה מיוחדת פרטית, בין זה לבין התורה שלמעלה מהזמן וכוללת המצוות, ועוסק בתורת עולה כאילו יקריבה, ויבאר דאם זה הנה מצווה שאי אפשר לעשותה על ידי אחרים מבטלים תלמוד תורה, סימן שיש מעלה במצווה יותר מהתורה. בשבילה, מפני שהכוונה העיקרית, מה שהשם ברא את העולם שם אותנו פה ונתן לנו תורה, זה הכוונה העיקרית היא המשכת אורות בכלים, והכלים זה המצוות המעשיות, וזה על ידי קיום המצוות וקבלת אור מלכות שמיים. ותיקר הכלי זה אור מלכות שמיים, הקיום המצוות, מפני שכך נצטווה לעשות את המצווה, בגלל שכך הקודש ברוך ציווה, ושבזה דווקא ממשיכים עצמות אור אינסוף. אמנם כדי לדע פרטי המצוות ולקיימם בדיוק הוא על ידי התורה, צריך ללמוד תורה. שוב, לפי מה שאמרנו זה הגדות א', ולכן הנה המהדר במצוות מכוון, ועכשיו בסוף הוא מוסיף את הוורט הזה, שאם הוא מהדר במצווה בפועל אחרי שהוא למד, אז הוא יכוון גם לאמיתה של תורה, שזה כמו גילוי המהות, ביאת המהות של גדות ב' בתורה גופה, שזה החותם אמת של השם. בסדר, אז רק נשאר לנו לסיים את הפירוש של הפסוק, נשאיר את זה ליום שישי בעזרת השם, ולהתחיל את המאמר הבא.
זה כמו, זה זכות. לכוון לאמיתת של תורה זה לא פונקציה של שכל, כמה אתה חכם, זה כמו לכוון לעשות את שמה את האביב הגדיר הזה. כתוב להשם ממועד, עכשיו דוד המלך. וזה היה יותר גדול שיונתן, לכן שאול הצטער. שעל דוד, את כל המעלות שהיו לדוד גם היו ליונתן. אבל מה שכתוב על דוד, הדבר האחרון שכתוב השם אמו, שההלכה כמותו בכל מקום, כלומר שהוא מכוון לאמיתה של תורה, אז נחדשה דעתו של שאול בגלל שהבן שלו יונתן לא היה לו את המדרגה הזאת. זה סייעתא דשמיא, וכנראה לפי זה, זה בגלל שדוד למסירות נפש קיים מצוות בקבלת עולם עבור שמיים פשטות. לכן והשם אמו, שהוא כיוון את הוא זכה, זה כוון הלכה למעשה, גם הביטוי הלכה למעשה, זה כוון לעשות לשמוע את הלב דרך, שהלכה כמותו בכל מקום, בתורה קוראים לזה והשם אמו. והשם אמו זה זכות, זה לא אתה יכול לקבוע אם השם אמך או לא. זה שהשם, השם אמו. זה תלוי בקודם למעלה, אתה ועכשיו אתה מקיים, במסילות דבר שאתה מקיים בפועל. ואז אתה זוכר לעמיתה של התורה שזה נקרא והשם אמו, שהלכה כמותו בכל מקום. יראת אין מלבונך, מעלינו אלוהינו ואלוהינו.